ערב טוב, תודה לכל מי שנמצא. את הלימוד שלנו, אנחנו כמובן בראש חודש סיוון מקדישים לכבוד הרב ריסקין, אבל לצערנו יש לנו הרבה סיבות שהלימוד שלנו יהיה לטובת עם ישראל במצוקה שעכשיו אנחנו נמצאים בה, תקופה לא פשוטה. ויהיה רצון שהדברים שלנו באמת יעלו כנחת רוח. אז אני ישר אתחיל, אני עושה את השיתוף. אז כך, המקור הראשון שאיתו אנחנו יוצאים, זה המקור שמקרב אותנו לכותרת שממנה יצאנו ללימוד שלנו. הגמרא במסכת נדרים בדף פ' א' עמוד א', שואלת שאלה, בני מה אין מצויים תלמידי חכמים, לצאת תלמידי חכמים מבניהם. יום ראשון היה הכנסת ספר תורה במדרשה, מדרשת לינדנבאום, והרב ריסקין היה לו חשוב לתאר שהוא יצא מבית שחיבב מסורת, חיבב תורה, אבל זה לא היה בית דתי. וזה מהלך שהוא בחר בכתר תורה, ולא ברור שאדם שהוא תלמיד חכם, כל בנותיו ובניו יהיו גם כן תלמידי חכמים. רב יוסף בשורה 5 מסביר שהסיבה היא כדי שאנשים, אנחנו לא נאמר, תורה ירושה היא להם. לעומת זאת רב ששת, בנו של רב ידי, אומר, כדי שלא יתגדרו על הציבור. אנחנו כבר מרגישים שיש מתח בין ההיררכיה בין הקבוצה של תלמידי החכמים ובין שאר תלמידי החכמים יש להם ידע. אנחנו יודעים שידע זה כוח, יש סכנה שהכוח הזה יהיה כלפי הציבור. וזה מה שאומר מזוטרה מפני שהם מתגברים על הציבור, זה ביטוי של כוח. רב אשי מתאר מציאות יותר קשה, שהם קוראים לאנשים חמורים, שיש כאן ביטוי של התנשאות, אז יש לנו 4 ורסיות של כל אחד מדייק, או שלא יגידו שהם לא יגידו שהתורה ירושה, אנשים אחרים לא יחשבו שהתורה ירושה, ועוד התרחשויות מסוימות כלפי הציבור, או בכללים שהם קובעים, או בהתנהלות והתנהגות, מתגברים על הציבור, או שהם פונים בזנזול אל הציבור. כך אומר רב אשי. מעניין שיש לנו כאן 5 דעות, להבנתי זה לא לחינם, 5 דעות כנגד 5 חומשי תורה, בעיקר שיש לנו את אורחי התלמוד כאן, רב אשי ורבינה ורב אשי, ורבינה אומר שאין מברכין בתורה תחילה. זאת אומרת, הבעיה של אותם תלמידי חכמים, שהם לא מברכים בתורה תחילה. מזה אפשר להבין שאם הם כן מברכים בלימוד התורה, אז אמורים לצאת מהם תלמידי חכמים. ומכאן ממשיכה הגמרא ומחברת את הדברים, רבינה מחברת את הדברים, אם כך הוא עורך את הסוגיה, הוא מחבר את הדברים לרב ראשון אמוראי בבל, ואומר, דאמר רב יהודה אמר רב, מה ידכתיב מי שחכם ויבין זאת, דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולא פרשו, מה הפסוק הזה? עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, בפרק אחר ברמיהו, על מה בעצם, איך אפשר להבין את המהלך שהקדוש ברוך הוא הולך להחריב את בית המקדש? על מה בעצם חרב בית ראשון? אז הפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר, על עוזבה מתורתי, היינו לא שמעו בקולי ולא הלכו בה. אז ברור לנו שבעצם, כפי שאנחנו יודעים, עבודה זרה, גילור ושיחוד דמים, הם 3 עיקרים, זה המשולש, שעליו בעצם הבסיס שהתורה עומדת, וממילא, כשעם ישראל לא שמר את המצוות הללו, אז הגיע חורבן, עוזבה מתורתי. בא רב יהודה ומביא את אמרת רב ואומר לו, זה פשוט מדי. החידוד שהוא רוצה למקד אותנו הוא, אמר רב יהודה אמר רב, שאין מברכים בתורה תחילה. ואני שואל כאן, מה בעצם דנים האמוראים. האמוראים דנים בשאלה מסוימת, למה הם מוציאים תלמידי חכמים לצאת מהם.
התשובה האחרונה של רבינה מתחברת ונשענת על דברי רב, שבעצם ממקד את החומרה של חורבן בית ראשון, בכך שאותם תלמידי חכמים לא ברכו בתורה תחילה. מה הפירוש בפשט? יש לימוד, ולפני הלימוד הם לא ברכו. זה המעשה. זה מהלך שהוא מאוד חדשני, מכיוון שהוא יוצא מהפשט שעל עוזרה מתורתי. עוזרה מתורתי זה ברור. לא מקיימים את התורה, עוברים על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ברור שיש חורבן. לכן הפרשנים מאוד מתעסקים כדי להבין את העניין הזה, ובואו נראה כבר מה עושה, מה עושה הר"ן עם הדברים. רק שנייה, אני צריך... אומר הר"ן, רבנו ניסים, מה זה שאין מברכים בתורה תחילה, שורה 16? שאין מברכים בתורה תחילה, תחילת עסקם בכל יום, דיינו לעסוק בדברי תורה והרבנה ואשר בחר. אלה הם בעצם שלושת הברכות, אנחנו נפגוש אותם בהמשך, שגשם במצדה וצדם לעסוק בדברי תורה, והרבנה, שמונים דברי תורתך בפינו, ברוך אתה שמונים תורה לעמו ישראל, והסיום אשר בחר בנו מקודם נתנו תורתו, זו הברכה השלישית, זו הברכה שגם אנחנו מברכים אותה לפני שאנחנו עולים לתורה. אז הוא אומר, דבר זה נשאל לחכמים, ולא ירפרשו אותו, עד שקדוש ברוך הוא מפרש, הוא בלבד יודע לפרש את זה. אומר רבנו ניסים, ומצאתי מגילת סתרים של רבנו יונה, רבנו יונה מגרונדי, שהוא גם כן פרשן תלמודי, וגם ידוע בספרו שערי תשובה. הוא אומר כך, הפסוק כך מדייק, אני כבר מתרגם, מה זה שלא ברכו בתורה תחילה, עבדה ארץ? הוא אומר כך, ואם הייתה לו זרם את תורתי שזה הפשט, כמו שתיארנו מקודם, משמע שעזבו את התורה ולא היו עוסקים בה. וזה הגיוני שיהיה חורבן. אז אם ככה, אז כשנשאל החכמים לנביאים, למה לא פרשוע? למה לא ידעו להגיד מה הסיבה? הרי זה דבר שקל לפרש. לא שמרו תורה. וכאן אומר רבנו יונה את הדברים הבאים. אלא ודאי עוסקים היו בתורה תמיד, ולפיכך היו חכמים ונביאים תמהים על מה עבדה הארץ. זו השאלה, מי החכם ויבין את זאת, אומר ירמיהו בפרק ת'. עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, בירמיהו ת'ו, שהוא יודע מעמקי הלב, שלא היו מברכים בתורה תחילה. כלומר, שלא הייתה התורה חשובה בעיניהם כל כך, שיהיה ראוי לברך עליה, שלא היו עוסקים בה לשמה, מתוך כך היו מזלזלים בברכתה, והיינו שלא הלכו בה, כלומר בכוונתה. ולשמה. אלו דברי הרב החסיד, והם נעים ראויים למי שאמרם, כפי שזכרתי מקודם, רבנו יונה הוא היה אחד מהראשונים שעסק הרבה בנעיני המידות, ועבודה הפנימית, וממילא אז הוא ידע באמת לגעת בפירוש הזה, שהסיבה שלא היו מברכים בתורה תחילה, זה קרוב לכך שלא היו עוסקים בתורה. אבל אני אדייק, שלא היו עוסקים בתורה זה בעצם שלא שמרו תורה. ולכן יש חורבה. הוא לא מדבר על המצב שלא שמרו. אלא שהתורה היא לא מעניינת. היא כלום. אין לה ערך, היא לא במעלה, היא לא במדרגה, היא לא משמעותית. היא לא חשובה. וזו הנקודה המשמעותית שאומר כאן שלא הייתה חשובה ביניהם כל כך שיהיה ראוי לברך עליה. על דבר שהוא בעל ערך אני מברך. ולכן, הם לא עוסקים לשמה, ואז מזלזלים בברכה. אנחנו יודעים שלברך
לפעמים זה מתפספס. מתי זה מתפספס? שאתה לא עסוק בדבר עצמו. אתה לא עסוק בפרי, לא עסוק במזון, לא עסוק במה שאתה הולך לברך עליו. אתה עסוק בעצמך, עסוק בדברים אחרים. זה בעצם הפרשנות של רבינו יונה שמביא הר"ן, וזה אולי יכול להניח את הדעת. מה הם פספסו הרי, מה זה על עוזבם ותורתי? אז הם היו תמאים, מה זה, זה לכאורה ברור. מה הסיבה לעזוב, להחריב את הארץ? והפרשנות כאן היא מעניינת מאוד. התורה לא חשובה. אין לה שום ערך. זה רבנו יונה. מכאן אנחנו עוברים ומדלגים למאה ה-16, רבי יואל סירקיס, פירושו על הטור. והוא מביא את הגמרא הזאת, ומצטט אותה, והוא אומר כך, מה שאמר דאמר רב יהודה אמר רב, מה שכתוב אמר יהודה אמר רב, רבנו מביא ראיה, מרב יהודה אמר רב, כך הוא מביא על הטור, שהקדוש ברוך הוא מקפיד על לומדי תורה אפילו עוסקים בהרבה, אם אינם זהירים לברך בתורה תחילה. זאת אומרת, צריך להיזהר ולברך בתורה, גם אם אתה עוסק הרבה בתורה. וכאן הוא שואל את השאלה הקשה שאנחנו לא מבינים, ואיקה לתמוע טובה ויש להקשות הרבה. למה יצא כזאת מלפניו להענישם בעונש גדול ורם כזה על שלא ברכו בתורה תחילה, שהוא לכאורה עבירה קלה? אם זה שלא ברכו בתורה תחילה, אז למה צריך להעניש? אז באמת, אם אנחנו הולכים לפשט עוזבה מתורתי, אז זה דבר אחד. אבל כשאתה אומר שלא ברכו בתורה תחילה, באמת צריך להבין מה זה. רבנו יונה עזר לנו וקידם אותנו בזה, שלא לברך בתורה תחילה, זה לא הברכה עצמה, כמו שהתורה היא לא בעלת שום משמעות. אין הבדל בינה לשום ספר, לשום יצירה ספרותית. ולכן אני קורא ספר, אז אני מברך קודם, ואני קורא תורה, אז אני לא מברך קודם. זו היחס. זה היחס ללימוד תורה. וכאן הוא מנסה לומר הבך את המהלך הבא. ונראה. דכוונתו התברך מעולם הייתה שני עוסקים בתורה, שימו לב למילים הבאות, כדי שתתעצם נשמותינו בעצמות ורוחניות וקדושת מקור מוצא התורה. זה בעצם המטרה. זה בעצם הסיפור. ולכן נתן הקדוש ברוך הוא תורת אמת לישראל במתנה שלא תשתכח מאיתנו, למה? ושוב הוא חוזר לאותו דבר, כדי שתדבק נשמותינו וגופנו ברמח איברים, בשסה גידים ברמח מצוות, בשסה מצוות לא תעשה שבתורה. זה הסיפור של התורה. זה שהגוף והנשמה, החומר והרוח, התחברו לנותן התורה. ואז, אם היו עוסקים בתורה וממשיך בשורה 10 על הכוונה הזאת, אז היו הם המרכבה והיכל לשכינתו. שהייתה השכינה ממש בקרבם. כי היכל השם המה, ובקרבם ממש הייתה השכינה קובעת דירתה. הארץ הייתה כולה מהירה מכבודו, ובזה יהיה קישור לפמליה של מעלה עם פמליה של מטה, והיה משכן אחד. האופן שבו אנחנו בוחרים לעסוק בתורה הוא קריטי. אם הכוונה היא לעסוק בתורה כדי להתחבר, כדי להתקשר לנותן התורה, אז יש חיבור בין מה שקורה פה למטה ובין מה שקורה למעלה. ומה זה אומר? שהשכינה הייתה קובעת דירתה, וארץ הייתה כולה מהירה מכבודו. זה בעצם המהלך. אבל, הוא ממשיך בשורה 14, עתה שעברו חוק זה שלא עסקו בתורה, שימו לב מה זה שלא עסקו בתורה, הוא לא מסתפק בזה שלא עסקו בתורה לשמה, כמו שראינו לפני כן, ברן, ברבינו יונה. ואז המיקוד הוא שהתורה היא לא חשובה.
הוא לא מדבר שלא הייתה התורה חשובה. אלא הניסוח שלו הוא אחר, שימו לב טוב. אבל אתה שברו על חוק זה שלא עסקו בתורה, כי אם לצורך הדברים הגשמיים להנאתם. מה אני מרוויח מזה? עוד רווח, לידה עדיני מצורך מסע ומתן, מאוד תכליתי. וגם להתגאות ולהראות חוכמתם. והנקודה השלישית. שלושת הנקודות הללו יוצרות צורה, יוצרות מבנה, משולש, שבעצם במקום שעל שלושה דברים התורה תעמוד, הם בעצם שלושת הקודקודים שמפילים את התורה. למה? כי אם לא נתכוונו להתעצם, אני ממשיך בסוף שורה 15, לא נתכוונו להתעצם ולהידבק בקדושת ברוחניות התורה, ולהמשיך השכינה למטה בארץ כדי שתעלה נשמתם למדרגה גדולה. זאת אומרת, ברגע שהשכינה יורדת, אז הנשמה עולה. יש איזשהו חיבור בצינור ותנועה מלמעלה, מביאה תנועה מלמטה וכן הלאה. אז הוא אומר, הנה עשו פירוט שנסתלקה השכינה, פה הוא מסביר שזה יכול להיות גם לאחר מיטתם, זה קצת שונה מה שהסברתי עכשיו, אבל נשם את זה בסוגריים. הנה בזה עשו פירוט שנסתלקה השכינה מן הארץ ועלתה לה למעלה, והארץ נשארה בגשמיותה בלי קדושה. זהו, אין קשר. הלימוד לא מוריד שכינה. הלימוד נשאר כאן, כי הוא אינטרסנטי, הוא מגמתי, הוא נרציסטי, הוא סביבי. זה מה אני מרוויח מזה, להתנהלות האישית שלי. טכנית, מה יגידו עליי, איך יחשיבו אותי, איך אני אראה שאני חכם יותר. אין נקודה שמקשרת בלימוד אל בורא עולם, אל הקדוש ברוך הוא, אל נותן התורה. הכל סביב עצמי. ואז הארץ נשארת בגשמיותה. ואני אמשיך, וזה היה גורם חורבנה. והם עזבו תורתי, ואני סימנתי את זה מראש, כיוון שזה כבר הקדמה לאיזשהו חידוש שאני רוצה לחדש בסוף, ולא הלכו בה פירוש תחילת ההליכה ברוחניות התורה ממדרגה למדרגה. התורה נועדה כדי שנלך, כמו עולם ההלכה, כדי שנלך ממדרגה למדרגה, שנתעצם, כדי שתדבק הנשמה בעצמות קדושת התורה, לא הלכו בה, היינו לא הלכו בה לשמה. בשעה שבאו לפתוח בעסק התורה ולברך לפניו, להודות לו על נתינת התורה לעמו ישראל, כדי שיהיו דבקים בקדושתו ושכינתו יתברך. זה לא היה. ולכן כשאנחנו עולים לתורה ואנחנו מברכים אשר בחר בנו, אנחנו בעצם אומרים על אשר קרבנו לפני הר סיני ונתנו לו תורתו הקדושה, כלי חמדתו שהמשתעשע בה בכל יום, כמו המדרש הידוע במסכת שבת בדף פח עמוד ב', שמלאכי השרת אומרים לקדוש ברוך הוא, מה לך להוריד את החמדה הזאת שהיא גנוזה שאתה משתעשע בה בכל יום? אז הוא אומר להם, כן, זה נועד בשביל פני האדם. ופה מסביר הבך כדי שתדבק נשמתנו בעצמות קדושת התורה ורוחניותה, ולהוריד השכינה בקרבנו. והם לא הלכו ועסקו כתורה וישמע, וזה ננשון שנסתקה השכינה מתחתונים ואז עבדה הארץ. כמדבר. זאת אומרת, יש מציאות של החורבן שהוא לא בהכרח ההרס של הארץ. אלא מה שמתברר כגלות, זה שאין קשר בין יושבי הארץ ובין ריבונו של עולם. הארץ יכולה להיות מקום של השראת שכינה. הארץ כולה. ודאי ירושלים. שאנחנו מחורת יום ירושלים. ולא היה תנועה בכיוון הזה. כך בעצם מפרש אבך. אני רוצה להתקדם לעוד פירוש אחד, ואז להציע רעיון אישי שלי, ברשותכם. אני רוצה לעבור למהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג בספר נתיבות עולם,
בנתיב התורה, זה כרך א', בנתיב התורה פרק ז', אני הבאתי כאן, עשיתי דילוגים, לא הבאתי את כל הפרק, אומר כך, לימוד התורה היא לאהבה. יש לו לברך השם יתברך על אשר נתנו את התורה. וזו אגבה גמורה. ולכן תקנו שלוש ברכות, הוא מביא את שלושת הברכות, שגיד שם מוצאתה וצבא נעסוג את דברי תורה, והרבנה, ואשר בחרבנו, ורב פאפה אומר שם, כמו הרבה פעמים בשעה, סלקח נמרינו לתרווי, ובשלושת הברכות הבא. ואז בשורה 10 אחרי דילוג, הוא אומר ככה, ומה שמברכים לעסוק בדברי תורה ולא ללמוד, צריך להסביר מה זה עסק, ויש לו כמה תשובות, אני קצת מדלג בגלל קוצר הזמן, אז הוא אומר, ולפיכך שורה 12 מברכים לעסוק בדברי תורה, שצריך, רק צריך שיעשה מעשה. הדיבור נחשב מעשה. זאת אומרת, הלימוד הוא לא קריאה. הלימוד חייב להיות דיבור. גם אם אני קורא, אחר כך מדבר את מה שקראתי. ועסק זה נקרא שאתה מתעסק ופונה אל הדבר, זה בעצם, לכן אתה צריך שכל מעשה אתה פונה אליו. בזה אתה עסוק. זו השאיפה, זו המגמה. והוא עובר לעסוק בסיום הברכה שנותן התורה, הוא אומר, בכל יום השם נותן תורה, כמו המעמד של הר סיני. ובכל יום נותן התורה, ואם לא כן השתכחה התורה מישראל. ואז הוא אומר, בשורה 25, שצריך להיזהר בברכה הזאת, בפרק אלו נדרים, ומביא את המקור שאותה כבר פגשנו, שאמר רב יהודה אמר רב, מה זה, מי שחכם יבין את זאת, דבר זה נשאל החכמים המבינים, אבל אחרי השרת לא פרשו, עד שקדוש ברוך הוא פרש בעצמו, שנאמר על עוזבה מתורתי ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה, היינו לא שמעו בקולי, היינו לא הלכו בה לכאורה. אמר רב יהודה, מה זה שלא שמעו בקולי וכולי, אז אומר שלא ברכו בתורה, תחילה. שואל המהר"ל את השאלה ששאלנו כבר לאורך הלימוד שלנו, מאחר שמצווה לברך בתורה תחילה, אז למה לא ברכו בתורה תחילה? זאת אומרת, כבר מה זה מסובך? אבל שואל את זה בצורה אחרת, על זה עבדה הארץ? אז הוא אומר, לא, מה מסובך? אז הוא אומר, הוא הולך עם רעיון, אני חושב חדשני, אבל הוא טוען דבר כזה. שאדם שמחובר לדבר, אז הוא מברך, והברכה מביעה את החיבור שלו. ואז אני מדלג כאן לשורה 9, אבל תלמידי חכמים שעוסקים בתורה ואוהבים התורה, חפצים במצד עצם התורה שחוכמה, כי כל אדם אוהב את החוכמה. לפיכך אין לימוד תורה מורה על אהבת השם שנתן להם את התורה. לכן הברכה הזאת לא דומה לברכת המצוות, כי ברכת המצוות זה עול. אלא אם היה מכוון ביותר כאשר מברך על התורה, והיה מדבק בו יתברך באהבה גמורה בשביל שנתן התורה, ודבר זה הוא קשה ביותר שיעשה זה ולא נמצא. וזה שאמר שאין לברכים בתורה תחילה, ומזה תוכל לדעת, כי מאוד צריך האדם שיהיה נזהר שיברך על התורה בכל לבבו ובכל נפשו. ודבר זה שאי אפשר לתלמיד חכם להיות נזהר בזה, והוא הסיבה שלא יצא תלמיד חכם מהם כמו שאמר שם. טוען המהר"ל דבר מאוד מחובר לחיים, הכיר את נפש האדם, והוא טוען הבעיה של אותם תלמידי חכמים שהם לא ברכו בתורה תחילה, מכיוון שהדבר הזה אי אפשר להיזהר בו. אתה בתוך הדבר, אתה כבר לא מתרגש ממנו, אתה לא מבין את הערך שלו, אתה לא מבין את הגדולה שלו. במצב הזה, אני חושב, הוא נכנס לנפש, ובעיניי הוא נותן איזשהו הסבר למה שראינו לפני כן אצל הרן בשם רבנו יונה, שהתורה היא כבר לא חשובה. ברגע שהתורה היא לא חשובה, אז מילא מזלזלים בברכתה. הוא ניסה להסביר שזה משהו שצריך להיות ממש חי אצלי מבחינת דיבור, והתורה ניתנת בכל הזמן, אבל דבר שהוא
נראה מאוד טריוויאלי, אז אין ממה להתרגש. ואז הוא אומר בשורה 17, ודבר זה בעצמו היה גורם שחרבה הארץ. כי דבר זה מה שלא ברכו בתורה, זה תחילת הסרת התורה בישראל. כי הברכה שהוא יתברך משפיע התורה לישראל, זו הברכה. ברגע שאתה לא לוקח את המשמעות הזאת יומיומית, שהקדוש ברוך הוא משפיע התורה לישראל, אם הוא באמת היה עובד כך, היו עובדים כך, אז לא היו מתחילים לסור מן התורה. למה? כי הקדוש ברוך הוא... כן? אבל נגמר הזמן, אז אפשר לסיים ככה ב-2-3 דקות. אז אני מסיים. אני רוצה לומר, אז זה בעצם המשמעות שלו, תודה, לא שמתי לב לזמן. הרעיון שאני רוצה לומר שלא ברכו בתורה תחילה, מתחבר לפסוק בישעיהו, והשיב השופטי הרכב הראשון והצעי הרכב התחילה, המלבים שהבאתי כאן מסביר שיש הבדל בין הראשונה ותחילה. דבר שסופרים אותו הוא ראשונה, שנייה, שלישית. תחילה זה הדבר הראשוני, והוא מסביר שיועצי הרכב התחילה זה אלה שמכוונים את האנשים לעבודה של בן אדם למקום. בעיניי זה מתחבר לפסוק אחר שיש בו כבראשונה ותחילה, זה אברהם אבינו, והלך למסעיו עד בית אל, המקום שהיה שם אוהלו בתחילה, למקום שעשה מזבח בראשונה. עשו כמה מזבחות, אז הראשונה במזבח ראשון, שני, שלישי. ולכן שייך ראשונה. בתחילה זה נקודת ההתחלה, נקודת החיבור הראשוני. ולא ברכו בתורה תחילה, הרעיון שאני רוצה לומר זה לא הייתה נקודת התקשרות. דומה למה שראינו בדעות הקודמות, גם אצל המהר"ל, גם אצל הר"ן והבח בווריאציות שונות על חשיבות של התורה, אבל לא היה מקום לקשר הראשוני, לתחילה, לנקודת ההתחלה. זה אברהם אבינו, ואני חושב שבברכת התורה יש בלימוד התורה, הזכות הגדולה היא שאנחנו לומדים תורה שהיא עברה במסורת. והיא, האבות שלנו, שהראשון שבה, הראשון שבמסורת הזאת זה אברהם אבינו, כי הוא זה שהכיר את הבורא עולם לעולם, והבסיס זה, כי דעתיו למען אשר צווה את בנה ואתו אחריו, זה אברהם אבינו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. כשזה לא קיים, אז יש חורבן. וזה החורבן שישעיהו מקונן בפרק א', והתיקון שלו זה השיב השופטי הרכב הראשונה ויצא הרכב התחילה. וזה המהלך של תיקון עולם, ופה אנחנו מסיימים ומתחברים לרב ריסקין של תורה ותיקון עולם, שכולם, שהנקודות הללו נובעות מחיבור אל הקדוש ברוך הוא, מחיבור לבן אדם למקום, ועל פי המסורת שמחברת אותנו, לא משנה באיזה בית גדל האדם, וברגע שהוא מבין והוא מתחבר למסורת של אברהם אבינו, של דרך השם לעשות צדקה ומשפט, ומאחל שבאמת נעמוד במשימה הזאת של צדקה ומשפט, ודרך כך ניגש ללימוד התורה, ושנזכה כולנו לבשורות טובות בקרוב.